חברים, לפני שאני מתחיל את הסרטון, אני רוצה להודיע לכם שמה שקרה לאחרונה עם נבחרת ישראל, אני הולך לעלות על הסרטון בקרוב, וכן, אני מתחיל קצת עומס, אז אני מחפש זמנים טובים לערוך את הסרטונים, ולהוסיף גם אפקטים והכל, ובשביל להשקיע, ולא בשביל סתם לקחת מכם כסף. אז כן, הנושא מה שרן זהבי עשה היה מאוד נכון מצידי, וזה כבר יעלה בפרק הבא, ותיהנו מהסרטון הזה. מה קורה חברים, וכן, אחרי שבועיים שלא העליתי אני חוזר לעלות, והפעם על פוטד. כן, מי שלא יודע, פוטד זה אתר של פיפה שבעצם מעלה קלפי פיפה שיש מ-2010 עד היום, כולל קלפים חדשים שעומדים לצאת עם ניחושי רייטינג, וגם מעלה על פיפה מובייל, שיש לפוטד ופיפה מובייל קשרים. למשל, שם הם בחרו את, איך קוראים לו השחקן הזה, מונלס, שהפך להיות הפיפה טור לג'נד. סליחה שאני ככה צרוד, פשוט לא, יש לי כאבי גרון. אז כן, אז היום אנחנו הולכים לפתוח את המעטפות שיש באתר הזה, ואולי נמצא אותו. מעטים מאוד מצאו אותו, ואולי לי יהיה את המזל. אוקיי, קיבלנו את לוב. מי שלא יודע, אני פותח מעטפות, שזה נותן, שאתה מקבל גרסאות נדירות כאלה, חזקות כאלה של Team of the Season וכל השטויות האלה שיש בפיפה. אני לא שיחקתי הרבה זמן בפיפה פלייסטיישן, אני יותר חורש על זה בטלפון. מעטפות, לא מעטפות, מתוך 800 רגע. לא, חשבתי זהו. פתאום אני רואה רומניה, אני כבר יודע שאין תקווה. בבקשה, בבקשה, יו, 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 יש! יש, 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 בום, בום. קיבלנו את האוטו בזה, יו. אני לא שמח את כדי כך, אבל יו. פאק. אני כבר מצלם את כל הדבר הזה רק 7 דקות. לא אמרתי שאני אקבל את היצור הזה. קיבלנו, רגע בוא נראה איזה הרכב מטורף קיבלנו. קיבלנו אחד הדברים הכי מטורפים שהיה לי, אפילו קיבלת 4.5 מיליון, שזה מטורף לגמרי. קיבלנו את בנר אחד הכלבים, כלב בן כלב. קיבלנו אוסמן דמבלה, גרסת, אני פשוט פחות מבין, ב-2017 פחות שיחקתי בזה, גרסת OTW, נראה לי זה פרוט משהו. קיבלנו לג'נד של לאונדראפ. קיבלנו את מנואל נויר 97, זה אחלה שוער עם רייטינג מטורף.
קיבלנו גיגניק, שהוא חלוץ טוב, אני מכיר אותו המון זמן, אבל הוא תקוע במקסיקו. יש לנו קשר אחורי טורקי, חלוץ פולני, וקריסטיאנו רונלדו, 99, תומאס מולר, האורדס, איך שלא קוראים לגרמני הזה, לקזט, קיבלנו פה המון חלוצים, וחלוץ מסרט המטור. וואו. הרכב נוראי, הוא לגמרי, יחצה לי. וואו. אז בוא נפתח עוד אחד. צ'ירס. בצ'ושוואי. כאן היה פרק ומתגמבה שנהנתם.